אנחנו רוצים להבין, אנשים יוצאים בקיץ לטיולים, יוצאים לחורשה, לשדה, אפילו למקום הפקר. פעם שאל אותי מישהו האם הוא יכול לקטוף הדסים בפסמים להבדלה ממה שיוצא מהגדר החיה של החצר של החבר שלו. זה לא פשוט, אבל זה של החבר שלו, וזה בשביל הבדלה. אבל אנחנו מדברים עכשיו שבן אדם הולך סתם ככה ברחוב. האם הוא יכול לתלוש ככה? לתלוש איזשהו עלה, כל עלה נידף. הוא רוצה לתלוש איזשהו עלה, ואתם כולכם מכירים את הסיפור שהרבי הרייץ בתור צעיר הולך עם האבא שלו, הרבי הרשאב, והוא לוקח עלה והוא תולש, הוא מפרק אותו לארבע וחמש וחלקים ומפרק, ואז האבא שלו אומר לו, תראה, יש פה בריאה של הקדוש ברוך הוא ואתה ככה, ככה אתה מחסל אותה, הוא העיר לו על זה, אומר, זה לא דרך, זה לא, ככה לא מתנהגים. השאלה היא, האם מה שאמר הרבי הרשאב לבן שלו זה כאילו מידת חסידות? או שזה הלכה? האם יש בזה בל תשחית? ואני רוצה קצת יותר לחפור בשאלה הזאת. הרי מה הסיבה שבן אדם כותף כזה עלה ומתחיל למולל אותו שתיים שאין ארבע וכולו וכולו? מה הסיבה? יש לו שיעמום, יש לו עצבים בידיים, והוא צריך לעשות משהו, צריך להתעסק עם משהו. הוא צריך למלול משהו בידיים. אנחנו יודעים שבשבת יש לנו הלכות מוקצה. אנחנו לא יכולים מוקצה מחמת איסור, מוקצה מחמת חיסרון כיס, מוקצה מחמת מיוס, מוקצה מחמת גופו, יש לנו כל מיני סוגי מוקצה. אבל יש כלי שמלאכתו להתר, שהוא מותר. גם כלי שמלאכתו להתר, סתם ככה אסור להתעסק איתו, אסור ככה לשחק בכפית, מזלג, זה לא תקין. אומר הבן איש חי, מה יהיה כאשר בן אדם רוצה להתעסק באיזשהו כלי כדי להפיג את עצביו. אז הוא אומר, זה גם סוג של השתמשות. יש פה איזשהו עניין. אז עכשיו השאלה שלנו, מה יהיה הדין כשיש לי עלה, ואת העלה הזה אני מקפל לשתיים שאין ארבע וארבע וחמש וכולו וכולו, ואם אני אבוא ואני אגיד שכל הבריאה היא לכבודי ולזה, אז אני אבוא ואגיד, בשבילי נברא העולם, וזה בשביל להפיג את העצבים שלי, אז הכל בסדר. אבל אם אני אגיד שיש פה איסור של בעל תשחית, אז אין עצה ואין תבונה נגד השם, זה בעל תשחית, מה אתה עושה? זה לא תקין. כדי לענות על השאלה הזאת, ברשותכם, הפסוק בפרשת שופטים, כי תצור על עיר ימים רבים להילחם עליה לתופסה, לא תשחית את העצה לנדוח עליו גרזן, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, כי האדם עץ השדה לבוא מפניך במצור. אז קודם כל יש לנו את הפירוש של הרשב"ם, על התורה, על הפסוק. הרשב"ם אומר, אם העץ של המאכל נמצא סמוך לעיר, ואנשי העיר שנלחמים בך רוצים לקחת מהפירות, וככה הם מתקיימים, וממשיכים הלאה להרע לך, מותר לך להוריד את העץ הזה של המאכל. רק עץ רחוק שהם לא צריכים לו ולא משתמשים בו ולא יכולים להגיע אליו, אז עליו אמרה לך תורה, אל תשחית אותו, משום שזה לא קשור למלחמה שאתה עורך. זה רשב"ם. אבן עזרא. אומר האבן עזרא, כי האדם עץ השדה, נפש העץ היא כמו נפש האדם. וכל דבר, אומר האבן עזרא, כל דבר שאתה משחית אותו, כשאתה משחית את העץ, זה כאילו שאתה משחית נפש. למה? משום שהעץ הזה נותן לנפש שלך משהו. אז כיוון שהוא נותן לנפש שלך משהו, באיזה זכות אתה משחית אותו? אני עוצר כאן. ואני מנסה לדייק בתוך הדברים של האבן עזרא. אם הפירוש שיש לו נפש והוא נותן לנפש שלי משהו, אז לכאורה זה שייך רק בעץ מאכל. עץ מאכל שאני יכול לאכול את הפרי שלו, הוא נותן לי משהו, אז אל תכרות אותו.
כי אתה מחריט בעצם את הנפש שלך, או נפש של אנשים אחרים שיכולים ליהנות מהפרי הזה. ככה לכאורה עולה מתוך הדברים של האבן עזרא, איך שהוא מסביר את הפסוק. אבל הגמרא במסכת בבא קמא, בדף צדיק א', לומדת במפורש מהפסוק, שאסור להשחית לא רק עץ של מאכל, אלא גם עץ של סרק. והגמרא לומדת את זה מהפסוק, רק עץ אשר תדע, זה עץ מאכל, כי לא עץ מאכל הוא, זה עץ רק. אז בשביל מה אמרה התורה עץ מאכל? כדי להקדים, שאם יש לך אפשרות להסיר או עץ מאכל או עץ רק, תעדיף את העץ רק להוריד אותו ולא את העץ מאכל. אבל האמת שכשאין צורך, את שניהם אסור לך להוריד. אז יש מקום לבוא ולומר בעומק, שמה שהאבן עזרא השווה את העץ לנפש האדם, ורק אם נפש האדם נהנית ממנו אסור להוריד אותו, כוונתו הייתה שאפילו האלמנט שהעץ נותן לאדם, כידוע העצים לוקחים את הפחמן והם מוציאים חמצן החוצה, אז הם עושים לנו איזשהו ניקיון, זה מועיל לנפש. אין כוונת האבן עזרא שמה שמועיל לנפש זה רק הפרי שאתה דוחף לתוך הפה, ובעץ רק אין לך פרי, אלא כוונת האבן עזרא שכל דבר שנותן תועלת לנפש אל תשחית אותו, וזה נכון יהיה גם ביחס לעץ רק. רבנו יונה בשערי תשובה מרחיב את הנושא הזה, לא רק עץ אילן, עץ רק, אלא הוא אומר כל דבר ששווה כסף, כל דבר שיש לו איזשהו שווי, אפילו שווי פרוטה, בל תשחית, אל תשחית אותו. הרמב״ם אומר בל תשחית, כל זמן שהוא לא מזיק לאילנות אחרים, אל תוריד אותו. כל זמן שלהחזיק את העץ שלו, השווי, יש פעמים שהעץ להחזיק אותו זה הרבה כסף, והוא לא מניב מספיק פירות. אבל אם זה לא ככה, אל תשחית. ואם זה ככה, מותר לך להשחית. אומר רבי פנחס בעל ההפלאה, יש לו ספר נפלא שנקרא פנים יפות על התורה בפרשת שופטים, כל פעם שאתה צריך לצורך מצווה מותר לך להשחית. דוגמה, אם אתה רוצה להוריד עץ בשביל שיהיה לך סכך לסוכות, אומר אתה יכול, משום שזה לצורך מצווה. והוא לומד את זה מתוך פסוק בתנך בספר נחמיה, שהפסוק מתאר ש... צאו ההר והביאו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי תמרים ועלי עץ אבות. זה נאמר על סכך, הם היו מסככים בהדסים ובענפים של אילן, כן, או אפילו אם יש צורך, אפילו לצורך מצווה אתה תוכל להוריד את העץ לגמרי, אם אתה צריך לצורך מצווה. או אם אתה צריך לבנות את הסוכה שלך, אומר ההר צבי, אתה צריך לבנות את הסוכה שלך במקום מסוים והעץ מפריע לך, אתה יכול להוריד אותו לצורך מצווה, אתירו. אז יוצא, כשהאילן לא שווה להחזיק אותו, או כשהאילן מפריע לעצים אחרים, או שהוא מפריע לבנייה, או שהוא מפריע לבני אדם, אבל משהו אמיתי, גם מלכלך, כן, זה דבר שיתיר עליך התורה להוריד. אבל אם זה לא ככה, אתה צריך להיזהר ולהישמר, משום שהעץ גם כן נותן לך משהו. אז עד כאן דיברתי על העץ כדבר כללי. מה נותנים לי העלים? אתם זוכרים? אמרתי שהאבן עזרא אומר שכל דבר שמועיל לנפש. מה מועילים העלים לנפש? אז העלים הם נותנים קודם כל להחזקת האילן. כי העלים הם אלה שקולטים את האור בתהליך של הפוטוסינתזה שהאילן צריך אותו, וזה בעצם מה שמחזיק את הקיום. יש עוד דבר שהעלים הרבה פעמים מרחיקים חרקים, תלוי באיזה עץ, יש להם תפקיד ישיר לתועלת האילן, ואז בדרך כלל לתועלת האדם. אלא מה? שלפעמים באילנות מסוימים זה תועלת לא ישירה, כמו שאתה לוקח תפוח עץ ואוכל, אלא זה תועלת עקיפה, תועלת רחוקה. והשאלה היא האם גם כאשר התועלת היא רחוקה, גם כן יהיה אסור לך להוריד את העץ. אז הרמב״ם בספר המצוות, במצוות לא תעשה נון זין, כותב כל הפסד
נכלל בתוך הלב של בל תשחית. כל הפסד, הוא לא מגדיר איזה הפסד, כל הפסד. אז אם יש לי עלה, והעלה הזה מועיל לאילן, והאילן הזה בדרך עקיפה מועיל לאדם, זה בכלל הפסד. אסור לך להוריד אותו, וזה אסור בגדר של חיוב, זה איסור מוחלט. איפה השאלה שלי נשאלת? בתוך דברי ספר החינוך. ספר החינוך במצוות תף קוף חף תת, הוא גם כן מסכים עם דברי הרמב״ם ברמה העקרונית, שכל הפסד זה אסור, אבל אחר כך הוא מוסיף כמה מילים רבי משמעות, רבי משמעות שאנחנו צריכים ללמוד אותם. בואו נקשיב, ספר החינוך בנוי שאומר לך את המצווה, איזה פסוקים לומדים אותה, אחר כך הטעמים שלה, אחר כך מה לומדים מזה בנפש האדם, זה הספר בנוי בצורה מאוד מסודרת לאורך כל המצוות. אומר הספר החינוך, שורש המצווה ידוע שהוא כדי ללמד נפשנו, שורש מצוות בל תשחית, הוא כדי ללמד נפשנו לאהוב הטוב והתועלת ולהידבק בו. ומתוך כך תידבק בנו הטובה ונרחיק מכל דבר רע ומכל דבר השחתה. ואז הוא פה מוסיף מילים, המילים שרציתי להדגיש. וזהו דרך החסידים ואנשי מעשה, לא יאבדו אפילו גרגר של חרדל בעולם, וייצר עליהם בכל אבדון והשחתה שיראו. ואם יוכלו להציל, יצילו כל דבר מהמשחית בכל כוחם. לא כן הרשעים, החיים של מזיקים, ששמחים בהשחתת עולם ואים המשחיתים. כותב פה בצורה ברורה שלאבד גרגיר מן העולם, מי היה מקפיד בזה? החסידים ואנשי מעשה. מה זה חסידים ואנשי מעשה? זה לא הלכה, זה מידת חסידות. זה אלה שמעדרים. רק רגע, הרמב״ם אמר שכל דבר הפסד זה בכלל האיסור, הצו האלוקי לא תעשה של בל תשחית. ואילו ספר החינוך אומר, גם ספר החינוך אמר את זה בתחילת דבריו, אחר כך הוא ממשיך שמי שמאבד גרגיר מן העולם זה רק חסידים ואנשי מעשה נמנעים מזה. אז משהו פה לא מסתדר, זה איסור לאבד משהו או שזה מידת חסידות לאבד משהו? תשובה לדבר, לעניות דעתי, וזה מסתדר יפה גם בלשונו של אדמו"ר הזקן, יש לחלק. כאשר אנחנו מדברים על דבר שהוא לתועלת האדם, תועלת ישירה או תועלת עקיפה, זה בגדר איסור תורה, לא תעשה בל תשחית, אפילו אם זה יעלה אחד. אבל אם אנחנו מדברים על איזשהו גרגיר בעולם, שאין לי מזה שום תועלת, לא ישירה ולא עקיפה. פה, מן הדין, הלא תעשה לא חל על זה, אבל החסידים ואנשי המעשה היו נמנעים מלאבד אפילו גרגיר אחד מהעולם. זאת אומרת, יש פה הבדלה בין אם זה שייך אליך, זאת אומרת, אם זה תועלת האדם, לא רק אליך באופן פרטי, אלא לתועלת האדם בכלל, או אם זה דבר שהוא, אין מזה תועלת, אין מזה תועלת, אז פה אתה צריך להיות חסיד ואנשי מעשה, ואני מצטט את החילוק הזה שאני עושה, אני חושב שהוא נמצא בתוך המילים של האדמו"ר הזקן, תקשיבו ללשון. וכן המקלקל כל שאר דבר הראוי להיענות בו בני אדם, עובר בלא תעשה. זה לא תעשה אם ראוי לבני אדם. אבל אם זה רק לאבד גרגיר חרדל בעולם, לא ראוי להיענות בו בני אדם, אז במקרה הזה זה נחשב שרק חסיד ואנשי מעשה הוא זה שמקפיד, זה דבר שהוא חמור יותר. לפי כל זה אנחנו מבינים, הרבי בליקוטי שיחות בחלק ל"ח, הוא כותב שמה שגדולי ישראל בכל הדורות נזהרו מאוד מלעשות צער בעלי חיים. ולא רק לעשות צער בעלי חיים, אלא הם נזהרו מאוד גם לא להשחית אפילו עלה, אפילו דבר, משום שזה בכלל
הלא תעשה של בל תשחית. איזה בל תשחית יש בעלה? זה לא עץ פרי, הוא מועיל באופן עקיף לעץ, הוא מועיל באופן עקיף לאדם, זה בל תשחית, זה לא תעשה. ולכן היו מגדולי ישראל שנזהרו מאוד מלהורות על קריטת אילן. בספר תפארת צבי של הסבא של הרב הקדוש ממונקאץ', וגם בספר מנחת אלעזר של הנכד, הוא מספר שכל פעם שהיו באים שאלות על קריטת אילן, אז הוא נמנע מלהשיב על התשובה הזאת לבד, משום שהנזק שזה יכול לעשות, זה לא רק למי שחותך את האילן, אלא גם לרב או הדיין שהורה שאפשר לחתוך אותו. לכן היה משאיר את התשובות האלה, שהבית דין ייתן את התשובה באופן קולקטיבי, ושזה לא יהיה תשובה של אדם פרטי. אז אנחנו למדנו מכאן דבר חשוב מאוד, בל תשחית. זה לא רק הסיפור, אני חוזר לסיפור של הרבי הרשב והרבי הרייץ, זה לא רק סתם לפורר עלה ולהגיד, נו, זה רק עניין של מידת חסידות שרבי אומר לבן שלו, אלא זה גם דבר שקשור ללא תעשה ממש. איפה זה נמצא בגדר של מידת חסידות? רק בדבר שאין האדם נהנה ממנו, אבל דבר שהאדם נהנה ממנו, אפילו אם הוא מועט מאוד, יש בו איסור של בל תשחית מוחלט. ומכאן אנחנו יכולים ללמוד הוראה בעבודת השם, דבר חשוב מאוד. בעבודת השם יש לנו את הדברים הגדולים, את החוויות, ויש לנו את הפחים הקטנים בעבודת השם. באחת השיחות התייחס הרבי שיש אנשים שמתעסקים בעבודת השם בחוויות, אבל כשזה מגיע לפחים קטנים אין להם. אומר הרבי, תאר לעצמך שאתה סוחר גדול, יש לך בבנקים, במניות, אבל כשאתה רוצה עכשיו לקנות כוס שתייה בדרך, אין לך את הפרוטות שאתה רוצה לקנות, כי אין לך את הפחים קטנים. האנשים מזלזלים בפחים קטנים, זה בנראה בל תשחית, בשלהם הם זורקים את זה. אבל צדיקים יודעים להחשיב גם את הפחים קטנים, והרבי למד מזה הוראה בעבודת השם, שהאדם צריך לדעת שלפעמים הוא יודע דברים גדולים ונעלים, והלכות של ברכות, ברכות הנהנים, זה היה הדוגמה שהוא נתן, הוא לא יודע את ההלכות האלה. איך אומרים? הוא יודע הלכות גדולות, הלכות בל תשחית, שזה ככה ביום יום, הוא לא יודע על מה מדובר, הוא לא יודע, זה כן, זה לא לאו, זה כן לאו, זה אסור, אפשר להוריד עלה, אי אפשר להוריד עלה, הוא לא נמצא בפחים הקטנים. והאמת היא שבפחים הקטנים נמצא אור גדול. אני אוהב לתת את המשל של ציור. מי שיש לו אומנות בציור, וגם מי שאין לו, אבל הוא ראה מישהו שמצייר, יודע שלצייר דמות בגדול זה לא המלאכה הקשה. לא שם נמצאת האומנות הגדולה של הצייר. את הגזיכת, את הדמות הוא עושה בקווים כלליים, ואחר כך יש את הקווים הקטנים. הצל של הפנים, החריצים, הנקודות חן, הקמטים, הכל, וזה מה שנותן את החיות בתמונה. החיות, האותנטיות של התמונה, זה לא הבגדול של התמונה, אלא הבקטן, הפרטים העדינים של התמונה, שם נמצאת החיות הפנימית. אני אומר, בעבודת השם, יש את הדברים הגדולים. יש את הדברים שנראים בעינינו קטנים. מה שנראה בעינינו קטן לפעמים הוא דבר שנותן המון המון חיות, וזה הוראה אחת. הוראה שנייה, דוד המלך היה לו בן שעליו אומר התנך ולא עצבו אביו מימיו. זאת אומרת, התנך כביכול, או בלי כביכול, מותח קצת ביקורת על דוד. למה לא אמרת לו אף מילה? אחד המפרשים אומר דבר מעניין. הילד הזה היה בן של יפת תואר. אתם מבינים לבד, יפת תואר כתוב בתורה, כנגד יצר הרע דיבר הכתוב. לדוד המלך היה חבר שקראו לו חושי הערכי. חושי הערכי אמר לדוד, הילד הזה נולד מיפת תואר. אם אתה תבוא ואתה תגיד לו מילה, אם אתה תבוא ותוכיח אותו, הוא יגיד לך, אבא,
תעשה טובה, אם אני פה בעולם זה בגלל המעשים הלא מיוחדים שלך. אז מה אתה בא אליי בטענות? הרי אתה בעצמך, אני הוכחה לזה שגם אתה עושה מה שבא לך, כן? או מה שנעים ונוח לך. אז יש מפרשים שטוענים שבגלל זה דוד המלך נמנע מלהוכיח אותו כדי שלא יהיה לו עליו פתחון פה מהסוג הזה. וכאן יש לימוד נפלא מהתנך, שהתנך אומר ולא הצבוע אביו מימיו. כלומר, אף על פי של האבא הזה לדוד המלך היה תירוץ טוב מאוד מדוע הוא לא מוכיח אותו, אף על פי כן אלוקים נתן לך איזושהי סמכות של אב, אלוקים נתן לך איזשהו כוח, למה לא ניצלת את האנרגיות שנתן לך הקדוש ברוך הוא? פחדת? אבל בל תשחית הוא אפילו במשהו, בל תשחית השפעתך בעולם. יש כוח רוחני, יש להשחית על נעלה, ויש לא להשחית את הרוח של הנשמה, את החיות. גם בזה אתה צריך שתהיה לך איזושהי זהירות. אז זה למדנו היום, הלא תעשה של הבל תשחית הוא לא לפי כמות. טישו אחד, עזוב, תביא את כל הקופסה, נשים פה על זה, נחסה פה, נזרוק וזה ככה. בוא, יאללה, זה לא הגדר הזה שאם זה חשוב או לא חשוב, עזב אותך, יש פה מלא ניירות. אתה לא יודע שהוא, הגבאי הוא הבן של המנהל חברה, אנחנו מקבלים את כל הניירות האלה חינם, זה לא זה. בל תשחית זה משהו מהותי, זה לא משנה בכמות שלו, אל תשחית שום דבר בעולם. אל תשחית בגשמיות, אל תשחית גם כן ברוחניות, וזה האדם צריך לקחת לתשומת הלב.